Turn around, face us. There you go. Adam, you have to sit down. Okay. You do that yard, you have to do some, you sit down. On the head, you have to come here. I don't want to do this part. Excuse me. יואי, איך אתה עושה שתיים פה? אני לא יודע איך עושים שתיים. מה זה שתיים? הם עושים אחד, שתיים. תעשה לו חזק, שלא יפול לו. That'll be on the inside of your bicep. ברוך אתה, אדוני, אני מלך עוד מה שאתי לשאול, אני מצוות אותה וציבונו. תהי את הטכנית, צי. I don't know how he does this. Yossi, this is you. This is your minhag, whatever you do here. Why? So how do you wrap it? You say, said... Go once over. Once over how? Over here. Yeah, once over the back. Just do it. No, that's Ashkenaz way. That's the way we do it. Oh yeah? Yeah. What ash? You do it in, Yos? What in? In. Instead of out? No, do it out. You're doing it in. Fine. That's Ashkenaz way. Fine. I'm gonna do it. You want me to do it for you? Oh, just show me. Okay, so you go over. No, from the bottom up. Yep. So it's, I'm a lefty, so I'm... Oh, you're a lefty, that's why. Doesn't matter. Hold on. Wait, you do this, and you'll probably do another... One more round, yeah. Five. Six. You should do seven or eight. Seven. Okay, get up. He knows how to do it for me. I should do it yesterday. Okay. Velastich lil olam. Say it. Velastich lil olam. ולסיך לי בחסד ועושים לרחמים. צריך לי בצלת משפט ובחסד לרחמים. עושה את אבטרם. צדק, וארסטיך. וארסטיך. לי. לי. בצדק. בצדק. ובמשפט. ובמשפט. ובחסד. ובחסד. ורחמים. ורחמים. וארסטיך. וארסטיך. לי. לי. באמונה. באמונה. וידע. וידע. את אדוני. את אדוני. אמן.
until this gets a little bit used, then it's not going to be that hard. Now it's a little hard, it's going to hurt you, but... It's right here. Yeah, I know, but slowly, slowly, the more you use, the leather is going to get soft and you don't feel it. How are you? It says, "Oh Lord God." Mm-hmm. How do I put it in English? Tighten. Good. Good. Perfect. يعني ادونا يلوه هي مزخرتي لا امري ريشوني شرتي دوام غرتي زمني عيني اغوين يوتهم يلو ايمان يلو ابن ايمان مشاد الله يخلي شي بدخل رحمها شامكي بتخا من كل عامي وشرب يتخاد مال ويخا شامي بيني دحا خبيت يا سماي مش عم يتخاد مال ويخا مش عم يخي حبيبي يخاد مال ويخا الا عاد تي يشوا وتخا ويشتهي بخبي بخبي بتخني عاد ديني بخنا يحل من خي كبيلو עזר עולה בכיר מהם שלו ועזר עולה בכיר מהם יעקב ממילאי ושם אלה מהם וכל זאת אנו צער מלך פנה והוא שיין בא בדבר חמתו הוגיע למה ילדה למה ילעסלם כל מי העולם בר מיל כמוך נושא אהרון ועבר על בשני שרי נחלתו נחזיק לעד אפו כחפץ על שדוי ישום יחמי ניחו שעבד אלו תסליח ממצולות יום כל חטפם כדי בן ליעקב חסד אבו שנפעת עבודי למגיד מהם הבאבדי וחבו יהודים על הקושי ושמחתם ויש בלת יהודי וזברים ועשו נזבחי גיבתי בתפילה גריך לכל העמים אלו דברים שאליהם השיעור הפיה והביגורים והרעיון הגמילו חסדים לבותורה. אלו דברים שאדם עושה אותם וחבר ברודם בעולם הזה והקרן קיימת לא נולם בבילו אין כיבודה והם וגמילו חסדים ובקור חולים והכנסת אורחים. השכמה בית הכנסת ועבד שלום אלה מחברו בלי שישתוב את המותורה כנת כולם לעולם יהיה אדם ירא שמיים עשית עוגב הגן ומודיע על האמת עובר המלבין ועבור ויש כמי מרים ונועלמים אדוני אדוני מועצת כותים אנחנו מאפינים
תחרלין לפני חגי לחם מחביר ולא ישמר דולי שנחל נקשיב ועשיית תחרלי מעני חד וקשיב על ינחה ועל אביך ואנחנו מה חיינו מה חסינו מה תקדינו מה כחינו מה גבותינו מה נפלך אדוני אלו אין מלדינו חלו כל הגרים מן קיינו ולכם נציע שם גודו חיו וחכמים גבלי מדב ומונים כי בני אז כן ככל מעשינו טוב ומי חיינו חייפה למלך ותראה את המנחה במעין ככל הבית לבעד עד שמח את ראש יעתי דלת אל דין מחד כל בני חזיך בדיך כל הגויים כאין ידיך של מרחן גויים כמר מידי לי אוכל שחג מוזנאי נחשב ואני אם גדגת עליו אנחנו מוכן ולביתך בלי אדם וחברת שנשבד עלו בהרב וריאף זרה יצחק הכריך שנעקד על גבי המזבח יחד עם יעקב וסל וחורש מרתך שאת קור מצמיחת דרך ששמחת בו קדש בו ישראל וישרון וכך אנחנו חייבים לדור דבר מוצא וחד מובר אנחנו לרום אמר ונגן שיר שירה ועודת שמר גדול החיים אנחנו מרבל הרשירה וחולים דמיד שלמטו חלקנו ומה נעים גורלנו, ומה יפה מאוד ירושתנו, השם של המשקים עם הרבים ודגל נשות ומבדים ונשות ומייחדים שיכם יכולים דמיד אומרים פעמיים באהבה, שמע ישראל, אדוני, אלוהינו, אמוני, אחד תאו אחד קודש פעד רמה תאו אחד לשחר שפעד רמה תאו אלו בזה בתאו אלו בעולם הבא תאו שותך ויותר מקדש מחו אלו בחל עמד קדיש ישמר משות המקין טוב תרון תגביע קרנינו ודור שיעינו בקרוב למען שבך ובחם קדש אבו ברמים ואתה אדוני אלוהים השבר מעט מדחת משמעי השבר מחד מילים תחתים אתה ושום ואתהו האחרון יבל עדיך אני אלוהים כבד נמוסות כובי חבר ברגעות אתה עושה כי בידו כובי עולם גאי אתהו האלוהים למדך לחום וחוזר אתה תעשית את האשר לא מדי את הארץ די ימים כל שבם ובכל מעשי ידך ובאל נהיו ותחתונים של אחמד עצמי דיפה לבית לשוש מהם חלקיים עושים ואני חייסה בבוגוס וחק ולא חיבור ונרשתי כשנקחם כמדו אדוני ועד ההיא אביא אתכם ועד קביצי אתכם כי ידעתכם ושם נדלה בכל עם ארץ ושבו ישבו אתכם נראה לכם אמר אדוני אדום ננפניך אדום רבינו עובדנו שתרחם עלינו ותמחו לנו כל אחד עובדנו ורחם עלינו וכל עובדנו ודים חולנו נצא לנו חול ושעינו ושד בני בן אבש במירה ומידו ולקי ולפנו שכובן התמיד שיחבר בעדינו כמו שקטעת עלינו תודה חדים אשר ידוע כאמור ועד אביר אדום ואין משל מוצב ונשמד עליהם בתור מני נחמי לאיש הרי אני חוחי תשמרו להקיבים מועדו אמרת להם זה האיש אשר תקיבו לאדון אני גיבה שמני שלד ומי שניים נהיה מולד תמיד את הכיב הזה חד תעשה בבוקר ואת הכיב סנית עצב אל הבאים ועשר ידי פסול אלה מנחה בנונה בשם גדיר בית אין עולד תמיד עשויה ועשר נמר ידי חוח של אדוני אני אצגור בית אין הכל אחד בקודש עשר נסר שחר לנו לזה את תודה למצאנו לנו עודכם, צאנו רבנן, ביתו מהכדור גרסה, 368 מנה מיובה 365 כמניין שמת החמה בנה מחויים החציתו בבוקר ומחציתו בערב שלה מנה מידרים שמאחיס כהן גדול ולדם לחופלה ביום הכיפורים החזירה למחדש ומיירו יום הכיפורים כדי לגבי שתקה מלחד הכפי חלסר סמנים היובה ואלו הן הצורי והציפורי מהחל בעיני ונבונה משתמשים שמבנה מור וציעה ושבונת נר וחרגו המלגז יעזר שעשר ולקוש למצא הגדול השושה כן עמוד אישה בו עיקר שלא תקבי אינגב שנצאים תלב על כימים זלן דבלו מצא אינגב שמחים מאחי וערתי ואילך שדמיד רובה מעלה עשן כל שהוא ריבי לתן הבב לי אומר רבי בטן כל שיהים אותם בה לבש בסלח עם חיסר אחר מכל זו מנה חייב מיטה רבן שימון בן גמליאל אומר צורים ראש עבודה מעצי הקהילה בו גשנה למהיבה כדי שבוד בת הסבונג לשנה אינגב שנמר בו כדי שבוד בת הסבונג הלום הרגעים מפעיל לילה ומחצים מרגליים ומודס מהגב ותניה רביל אותנו משהו שחג אומר עד הכתב את זה ודק מישהו לבין ושמים ביתן מחל נחל צעין כשרה לשאלי שור להביע ושמענו אמר רבי יהודה זה הכן אני מכמיד את תח כשרה נחל צעין אני מחיסה אחר בכל זמן יהיה חייב מיטב הרי תודה עמנו, מזכר לנו, ולחוץ לרנאי תודה נאבך, ונראו שיהיה לכם גם קוראינו. יעריבה אל אדוני מלחד יהודה וירושלים, גם אל המרשנים מלגעות מולוניות, אביי. אבל מסנר שלך מערכה משמע דגמרה, ועלי בדבר שאול בערכה גדולה, וכתוב לך שיהיה כתורת. מערכה שנת הכתורת קודם, ונסידו שני גזרי עצים, וסידו שני גזרי עצים, קודם ישבו מזבע חפנים, ישבו מזבע חפנים, קודם לטבע לחמש נורא, ועד חמש נורא, קודם לטבע, ונדר צביד קודם לטבע שני נורא, ועד שני נורא, קודם לכתורת. כתורת לאיברים ואיברים למנחה ומנחה לחביתין, וחביתין, נצחים, נצחים, מוספים, ומזכים, קודם מידה תמיד בין ארבעים. שנאמר ועלך לעולה ותירה לאחל ויש למלא אסלם כל הקורבנות כולם ענה בכוח גדולת ימי נכנסת תצהיר צרועה
תבין גלעד עמך, סגיבים דוין מואח, נגיבו דורש יחוליך, כבד שומרים אחים דחי, מחמי, צדקת ידמיד גם יחסים גדוש ברוך תוכן נכנת עדיך, יחיד גאי לעמך, בן איזו רגש קדוש עדיך, שעבדנו כבד שפצע, עשינו יודע תעלומות. אמון העולמים אתה תיבדנו להקיב כל מלאת מיד במועדו ולהיות פנים ובאתם ולווים לוחם לא מסתדר במעמד אבטה בעבורותינו חרב אלה בדעת שבות הלכת מיד אין לנו כהן בעבודתו ולא להביא בדוחן לא מסתדר במעמדו ואתה אמרת על שער הפרעים שבתן ולכן יוצאו בלכת נועי ולא עודנו שיהיה שיח שיתות נלך שבו בחי חון ובמכון וחי דחון בית ישראל בהגלה וזמן קריב אמרו אמן יש מי רבה מברך לעולם ועל מלמד ברך שתבח ותפאר כמו מנסה ותדר ותלה ותלל שמי הידי קדושה בריחו נעלה מן כל ברכת השירת התשפחת המלחמת אדם מירם בעלמה ואמרו אמן עד ישראל ועד רבנן ועל תלמידי הון ועל כל תלמידי תלמידי הון דסקין בורא את הקדישתה דיבת רדן ודיבכל אתר ואתר אהלן אהול הון וכל חינה וחסדה ורחמה מן קדום הרשמיה ורעב אמרו אמן יש למה רבה משמיה חיים ושואה ושואה ונחמה ושזפה ורפואה ועולה ושיחה וכפרה ברוך ה' שלום לכל עם ישראל ואמרו אמן עושה שלום במרומיו הוא ברחמיו ושלום עלינו על כל עם ישראל ואמרו אמן ועוד ועוד עוד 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 תכו לעולם ברידות ומרציבה לאלף דור שקרד את אברהם ושועת עולי צביע עמידי לעקב בכל ישראל בתורן ומחד אל עצקי נען חבל נחלתכם ויותכם בני מתבורקים עד וגרים בה עידן לכו מגויין גויון לחי למכם וכי ניח לאיש ליוש כמי יוכח עליהם לכם עד יגובים שיחה יוכח ידע ושאולה דברי כל הארץ בשום יום יום שעד עושה בבוגים ודחו חומרים כעודיו כי ידון אדוני עולם האובן נאו ועל כל מיני כגונו ימים בנינים ואדוני שמיים עשהות ואדם לברחות וחייבן כמו שבור חבור אדוני משחדמים וחבור אדוני כבבות וחבור אדוני כבוד שבור שבור מחבור וכלם משתחבור אדוני ומעד הקודש חיילו מלפניו כל הארץ אף תיבות דבל ואל תיבות איתנו רואה שבור תיבות איתנו מגיעים אדוני ולאחי רמי ימון נאו יעלו תסלו לבות שבור אדוני מוצא היער ולפני אדוני כי בא לשפוט את הארץ הודו לאדוני כי טוב כי עולם חס לבים כמו שיינו אלו ושיינו מתסים עצינים מן הגויים לתות שם קודשך תשתבח פיתי לעדיך, ברוך אדם אלו ישראל מן העולם, ועד עולם אלו כל העם אמן, ועד עולם אלו אמרו אדם אלו ישתחו לאדם אלו קדושו. ובמרו אדם אלו ישתחו לאדם קדושו, כדוש אדם אלו ילו, ואלו אמרו אחום יחבו ולא יחד בבעל ישבו, ולא יקחם את עוד אדם אלו תיכה רחמך ממני, חסדך ומנחם ומצלות, ברוך אדם אלו חסד חכים למימר. תורס לנו עם ישראל נגיע ודוב וזוב שחקים נורא אלו, אם מקדש יחד ישראל ידנו עוד ותעצמות לנו, אורך אלוהים, אין כמות אדוני כמות אפיה, הן נעשה שובד אבו סבק מולגעים, אדוני חי ישוע נחה פיחת חסלה, אדוני שבות אימן ומשכב לנו אל יעקב סלנה, אדוני שבות שבני אבך לנו יושע מלכן, יום קוראינו ושיע אדם וחמיח נחלתך, אורך מסיבת העולם, אשנו חיקית אל אדוני עזנו מרגין אל בגוביש בחליפנו, כמו שבטחנו יחד אדוני עלינו כשאנו חלו לך, ראינו אדוני חסדך ושחתי תדנו קום מעזר דלנו ודנו מן חזך נוחי אדוני מלך החמה עליך ויוס ביתה בחדיך ועמל אבו שאני עושה כבושה שני אלוהב אני בחסדה בדחתי אגל שבטח שבנה כי אמר אלא ירמה ממך אדוני כדי גיטה אני רוצה למחת ואלי אדוני לא שיבתי לכדי בני אדוני העלית אמין שלו שיחית על מידי בום סמו לאדוני חסדה ותלו זכת שוב קירה בבורחים שלו בהם נמחי מלוח גרעי נבן אמד בשביל בעלי מות עולם אדוני ביות מוכר מתן להריו עוד סתר דבני חנן אבצה ודמי בלתי יצח לבדיך עבר רגין עמיתך אשמע אדוני מחונן יד ויהיה וסרדי הפכת מחדל מחולי ותחת עסקי ודעזרי לשמחה נמען ישמח חכבו לא יתר מה אדוני אלוהל עולם מותיך אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלך לעולם ועד. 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 יא קורן שמעת על יא הננו יא נתיע בניו בדיו שיר למי יחנו מאחן יא בנה בתרסלה הדעת ועד הכי חבוך כי שטח ידו חמים ולאים ידו חמים כולם ישמחו ורננו לימים כי תשפל אבים ושעור בעת הרסלו חמים ולאים ידו חמים כולם ותתן אימולה יברכנו אלוהים אלוהינו יברכנו אם יועדו כל אבסי הארץ כי דבר לא חזרו את הלבן ידו יברו שעבר והיה העולם ברוך הוא חומר ועושה וגוזר ומקיים ועושה וראשית ברוך מאחם על עצמו ברוך מאחם על רבי ברוך משלם שכר טוב ורבע וחלל עד וקיים על עצמו ברוך ודיר וציפו שמורות על מנך עולם הילה ברחמן המאול על מפר עמו משובח ומפואר בשביל חסי לבד אבו שרידה ובדח נענו לך נמי אלו משבות בדיחות ומדח משבח החופה אף נמניחה פלט כרשם חמקים ורשים חי חי עולמים מלך משובח ומפואר עלי עד שמר כדמון חתה אדוני מלך מעולה על מדיס ברוך
אדוני יושיע המלך יעני ליום קורנו אשרי יושב בביתך עודנו חסן אשרי עם זקחנו אשר חזרנו אב אילן את דוד הרומים חנו הימל נכפה ברכה שמחנו ומחויים ורחקם על השמחנו ומגדל הרמם לבוא ולתתום על חקר דור לדור ישבח מעשיך וגבודיך יגידו אתה כמודיך ודבדת מתיך אשיח עלי עזוז נורותיך מרוב גדולך ספרינה זכר עבדו וחי אביו, וזכרתך ירענן וחנון ורחום, אדוני חבר מול חסד, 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 לכל חי רצון צדיק אדוני בכל דרכה וחזיק בכל מעשיו הרוב אדוני לכל קוריאה וכל אשר יגרו באמת רצון ירבי עשי בית שבת השלום יושעים שמרו את כל הבית כל השעים משמיד ילד אדוני ידבר פי ויברך ותעשו מושום להם בעין אנחנו יחיה מעטה ויד עולם הללויה הללויה אדוני נרשיין את אדוני ילד מחיה זמוע אלוהי ואלי אל תבלחו בדמים בין אדם שאתה שבת עזר וכו ישוב ואתה בים הוא עבדו עשתנו אדם ששאל יעקב ואיזו ספר אדוני ואיזו שמה מרתיים ושבם השמר אמת עולם שתם שבאלה שוקים ולנחם נערי ודנת יורסים לה בקיח חבים לזו גרף כיף אפים ולנאי צדקים לה שמה יתגרים את אמר ולנאי ידר ושמיע ודין לא חדו ראי אלו מניח ציון לדור ודור הללויה הללויה עידו זם ורא אלוהינו כי נעים לאבד תהילה בלב של רבן על נחי סעדיך נצר ולשבו לא מוחבי סעד ודם ומוני שבן וחבים בכל עולם שבן שיקה גדל עודן והכוח לצוות ומספר ועודן עד אבים ואדום נעים מספיר ושעים עד נערית עינו לדרי שותה שבור דלו לו בחינו המחסי שמיים ועבים המכין עז מדר מצמיע חיים רצי לדל ומחמה לבני ראשי קו לא ביגבור עד אשו יחפז לא בשקי שרצי רוצה אדוני תרבתם יחדים יחזתו שפחי ירושלים את אדוני הללי אלוהי ציון יחזק וחשער איך ואחמנה בגבר הסמגר שלו בחברתי מהסליחת של עדו ארצת מראי ורוצה רוחת כיסל קצר מגבור כאבי וזר השליח גרחור כבני בני גדום ימד שלו ומצא ושאר בכל יסבו מה מגיד דברה ויעקב חוקה ומשדה בישראל לא עשה חן לכל גבר משפטים הידעום הללויה הללויה הללו את אדוני מן השמיים אלו רבים החלו כבל חבל וכותבה לו שמש וירח אלו כבר אור אלו שמי השמר במים אשר מלת מגיע לו שלו נקוצבה يا امين امنا دون خوض ابرا و هذا حلل و تمام الاهر تمام خوض مدت شباب جرب كده روح سياره و تدور هريم خوض مدت شباب لازم يحيى بخوض ماس ענב אליך וישם לך שלום שלום טובה וברכה חיים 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 וחנון זכור ובית יפריד מנדרים ועצירי לבנה הגדת יחיד לבן ישראל אבינו ועד אבינו אבינו ועד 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 אבינו ושאין מרחמנו מרעש ומרוגנו ולרחמים עד אסתר בניך ממנו חוסה אדוני לשאין ישראל המחמת ומכורה חתן וחתן וסלח לקירות רחמך חיים
ברוך דוד, אתה יודעים מי זה ברוך המקום שאתה מסכן ברוך הוא אשרי העם שכחנו אשרי העם אדוני אלוהיו ידנו אדוני את חיים מן מחזים אדו חד אדו חד דיו שאני חד אדו חד אדו שלום שלום רם לא עובד אותך נושא לנסע מיתן אני מחזו שלום היום כי שם אדו מהי כאב וגוד אני לא עושה כל דו חזו יהוד וחבות לתורה סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב וסימן טוב וסימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו לא יודע, דבר שאתה מושא, לא יודע, דבר שאתה מושא, רציו, עלה לי, משה, משה, כאילן, יעקב, תורת מנתן לנו, תורת מנתן לנו, תורת מנתן לנו, ברוך השם, החרבנו. רבנן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן ודבר אדוני משבר ממור זוכת התורה שתבא אדוני למור דבר אבני ישראל אצחו אליך פרה אדומה תמימה אשר הם במום אשר לא עלה לאום נותתם אותה אל עזר הכהן והוציא אותם לוחצכם ושחט אותה לפניו ולקח אל עזר הכהן מדמה ועצבו ועיזה אנו נחק פני עולם מועל מדמה שבע פעמים ושרפת בלעניו את תורה ובשבת אמה על פשע איסוף ולקח הכהן את ארז וזו בשנית עולת והשליך אל תוך שריפת הפרה חזק ברוך אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי העולם נטח בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה אמן חזק ברוך שני עמוד בכבוד Where is it? Where did you finish? Okay, I'm the best bagadah. אדוני מרחם. חי השם. רבנן ברוך את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שבחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו ברוך אתה אדוני נותן התורה. וחיבס בגדיו הכהן ולחץ בסוף המים ואחץ ואחר ואחר יבל מחנה וטמא הכהן הדר ואסרף אותה וחיבס בגדיו במים ולחץ בסוף המים וטמא הדר ואסף אשתור את תקל הפרה והניח חוץ מחנה במקום טוב
ויתה רדה בני ישראל, למשמד ולמנידה חטאתי. חזק ברוך. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת, וחיי עולם נטע פתחנו. ברוך אתה, אדוני, נותן התורה. אמן. סימן טוב. After he goes. יעמוד בחור במצווה השלישי, יעמוד בכבוד. Wait one second. Hold on, guys. Hold on. You can peg him afterwards. One second. There is. Would you finish? The chibes Hosef. Okay, great. Amen. לחיבס האוסף את אפר הפל בגדיו ותמא עד הערב הייתה ומישראל ולגר הגע בתוך העם רוקת עולם ההוגע במרחו נפש אדם ותמא שבעת ימים הוא יחד בו ביום השלישי וביום השביתת ואם לא יחטא ביום השלישי וביום השביעי לא יתר כל הנוגע ומת בנפש אדם אשר ימות ולא יחטא אל משכן אדוני מלך את הנפש הוא יש... ההיא מישראל כי מנידה לא זרק עליו תמי יד עוד טובו טובו זאת התורה אדם כי ימו באוהל כי כל באוהל כל הבעילה אוהל וכל אשר באוהל יתמה שבעת ימים וכל כי פתוח אשר אין צמי בטיל עליו תמי הוא וכל אשר יגע תמה הוא וכל אשר ייגע עליו פני השדה על פני השדה בחלל חר ובבומת או בעצם אדם או בכבד יטמא שבעת ימים ולקחו לתמה מפר ספרת חטאת ונתן עליו מים חיים אל כלי חזק ברוך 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 שנתן אמן סימן אדוניין מן העולם הזמי לחייבים טובים שכוונה לכל טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב סימן טוב סימן טוב ומזל טוב ומזל טוב וסימן טוב יהיה לנו יהיה לנו Thank you.
בקסר ים חכן, עוד גיחון ישראל ומשפט אלוהי יעקב אדון ועושה שרה ותתו בארץ מצרים שבת לא ידעתי, יש מעצירות עם מסמת שכמו כפה ותודה עבור ובצרה כדי וחלתך העיניך מסרעי ערה וכונך ממירה לסל השמה מי להיד דבך ישראל תשמע תתו יהיה בכלל הארצה לא תרבי לך ונוכל לך ונוכל לך מרצים הרבי רבא מלא ולוש ולא שמע מדברים ישראל לא אהבה אני משחי אבישבו דיבה מחומר ועשדהם בועה מי שומע אני ישראל בן חיי עליך אם אדרי והם הכניע עזרי משיב ידי בסגר נחש ולא והיא ידם לבא אחד המחל וידם אמן. אמן יש מרבם וברך לעולם ועל מלמיה. אמן. אמן. אשל אמר רבה משמעיה חיים וסבא ושועה ונחמה וזבה ופועה גולה סלחה וכפרה ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן עושה שלום ברומה ובוא ברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן קבל קבל בטח ואין שום כדור כפי אולי ומולדי אדוני ומצול אלוהינו אין כדור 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 ברוך אלינו ברוך אדוני ברוך הכן ברוך משנה אתה הוא אלוהינו אתה אדוני אתה מכן אתה משנה אתה עוד שונה אתה מוציאו כמועד אתה עוד לא אלוהינו שתירה ודברך את קצר קיים קצה סיבת אותם על דעת כמו שאני ואיך מותות לך ואין מרד דבר ושכח מחלוי שתום דחתם חלם ובוא נסמים פול ונזה כבד ודיע עשית אותה כותו תגורו כמה עלי רוגע ומלוך עוד קודש ושכחת ממנדק ונעתה סתם מבנה לפני עוד בועד מועד אשר יבוד לך קודש קודש נחם נאמר וקיר עליו אחרון ונסביר בבוקר וקודם אין הנורית הנורית והנורית אהרון אית הנורית בית ארבעים יקטרן הכתור תמיד לפני אדוני דלות לכם סתום לרבונה פתאום הכתור כתת 360 ושמונה מועים ונובה 365 כמין עמוד חמה מונה בכל יום בחסתו בבוקר וקודם בערב ושלושה מונים מתירים שאים מכניס כהן גדול נותן מהם ולא מחבנו ביום הכיפורים מחזירים ומחזירת ביניהם ביום הכיפורים כדי לקיים את הדקה מנת דקה וכן לעשות סבנים היו בה ואלוהן הצורי והציפורי והחל בנה ולבנה משקל 70 70 מנמור וקצוע ושבל הנר וחזר משקל 16 שישה זו מנקות שאני מסער, כולו פשוט לשוק רמית שעה כיבור, פרשוט כרשת שעה כבניה אין כבדסין, כרני תלת ואין כבדה ואין לא מצאיה אין כבדסין, מי בכבר חדר נתיד מלא סודים רום מלא עשן כלשהו, ואיבי נתן לבא ביום רעב כבד הירדן כלשהי, אם נתן בת ואת בסלם ואין חסן עם כל סמניה חיים איתה, רבן שמעון בגמי אומר, הצורי אינה אלא נתמסן ובתום מעשי הכתוב בורית כלשינה, למה היא באה כדי לשמור בו את הציפורים כדי שתי נעיה אין כבדסין, למה הוא בא כדי לשבות בו עד הציבורים כדי שתהיה הזח ולא מרגליים תפילה אלא של מכנסים מרגליים במקדש בפני הכבוד תניא רבי נתן עומד לצורות ואומר הדק היטב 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 מפני שהכל יפה לבצמאים פתמה לחסיין כשרה לשלום שלו מן העול לא שמענו אמר יהודה זה הכלל אם כמת רבי כשרה לחסיין ואם חסר לכל מכל סמניה חייב איתה תניא בת חברה אחת השישים או לשבעים שנה הייתה באשר שיריים לחסיין ועוד תניא בת חברה אלו היו נוטל בקטוב של דבש ואין אדם יכול לעבוד מבני רכה ולמה אין מרבים בדבש מפני שתורה אמרה ככל צהור וכל דבש לא תקטיר ממנו אישי לאדוני אדוני צבות מכלוסי אלה, אדוני צבות אשת אדם ותח בך, אדוני הושע מלכים נקורנו, וואר ועל אדם מתחת זודו בשליים, כמי עולם וקשנים קדמוניות. הלכה יומי? הלכה יומי, עבוד. אין? תנא. טוב. תנא דבי אליהו וזכורתם כל השני הלכות בכל יום מובטח לו שהוא בין העולם הבא שנאמר הלכות עולם לא עד תקרי הלכות אלא הלכות אמרי בלעזר אמרי בכננת תלמידי החל ומרמי שלום העולם שנאמר אמן עושה שלום במרומה וברחמה ויעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ואמרו אמן ברכו את אדוני המבורך ברוך אדוני המבורך לעולם ועד אדוני המבורך לעולם ועד עלינו לשבח לאדון If everyone could just put the tefillin away and clear the tables and go outside for 2 minutes when you finish so they could set the tables and before we go we're honored to have over here Adam's first grade Rebbe
Rabbi Aryeh, who Adam is very, very close to, from first grade all the way to seventh grade now. He learns with him. It's really amazing to see the kesher. And Rabbi Aryeh, if you could just say a few words, please. Thank you. Mazal tov, I'm honored to be here today. I want just speak for 2 minutes in this special occasion that we have today, the Bar Mitzvah of Adam. If you look through the Torah at all the greatest figures of the Torah, especially this week's parasha that we have, Bamidbar, talks about Aharon HaKohen, talks about Moshe Rabbeinu, and what are the two special characteristic traits that stick out about these tzaddikim? Moshe Rabbeinu, it says, if you look in the whole Torah, what is the greatest phrase that it says? Va'ish Moshe anav ma'od mikol adama shalvin adama. Moshe Rabbeinu was the most humble man from all men that ever existed in the world. By Aharon HaKohen, what sticks out about Aharon? Ohev shalom v'rodev shalom. Aharon HaKohen was someone that ran, who loved peace, and who chased after it. If he would find anyone that was having any kind of strife, any kind of difficulty, he would run and he would help to make peace. Over the years, I watched Adam, besides being his Rebbe, where we were Chavrutot for many years together. Adam has the beautiful personality of someone that is like Moshe Rabbeinu, very humble. He's a very humble boy. He's never loud. He always has a very humble appearance. He listens, he follows. He's Ohev Shalom. He always wants to have peace. He doesn't like fighting. He doesn't like any kind of arguments. And he's very easygoing. This is one beautiful character trait of Adam. At the same time, he's like Moshe Rabbeinu humble. He's humble and he loves peace. So he has like Aharon HaKohen, he has like Moshe Rabbeinu. And at the same time, he's a boy that strives and fights and works hard to grow in his learning of Torah. And Adam, you have all these three midot in your name. Adam, Aleph, Dalet, Mem. Aleph is Aharon HaKohen. You have the Mem, Moshe Rabbeinu. And you have that fighting character that you're going to learn Torah, you're going to keep on trying, like David HaMelech. David HaMelech was a fighter. He didn't give in. David HaMelech kept on fighting to make Klal Yisrael great, to be a leader, to be the leader of Klal Yisrael. David HaMelech Yisrael Chai V'Kayam. And that energy that you have to keep on trying and not to give up, no matter what, you keep on striving to do the will of Hashem, B'zrat Hashem will give you the strength to be able to give your parents much nachat, give Hashem nachat, and B'zrat Hashem they should walk you to the chuppah in good health. Amen. And give nachat to all of Klal Yisrael. Mabruk. Amen. Mabruk. Amen. From the mother's side. Jenny. It was all true. I said, hey, what is your name? And I'm used to that. You have to get used to this. Go ahead, that's all. Okay, now you have to listen. So Jacob goes. So he goes. Yes. Michael, you're too early for your time. It's too early for your time. That's why you should be wearing a man. And you should give your kids a lollipop. Jacob's face. I know, right? What's up?